קל להם נורא בחדר. רגע לפני שנים את מסתבר שכל החיים שלי הייתי שקוף. זוז! תקשיב טוב טוב לאמא שלך שמאוד מאוד אוהבת אותך. אף פעם לא היה לך באמת עמוד שדרה. אני אומרת לך את זה מאהבה. שלום לכל ההומואים וההומואיות! כל החיים שלי אני חושב על העתיד, והנה אני בעתיד, ולא טוב לי. אני צריך שתעזרי לי. בוא, אני אסדר לך את החיים. אתה מקבל קורס מהר בחיבור הזאב הפנימי שלך. הגיע הזמן לשחרר אותו. אז מה אתה רוצה לעשות לי? מה האופציות? אני החלטתי לחיות עכשיו, בהווה. להזכיר לך שאנחנו נשואים? אני בניגוד אלייך שכרתי. מה אתה עושה? מתפטר. מה אתה רוצה? אתה רוצה להשתגע? יש לי משהו מפחיד מהרגליים. אולי תחזיקי אותו? אני הייתי מת כל החיים שלי ועכשיו אני פתאום חי. אני רוצה שלא תוותר, שתלחם על החיים שלך. אני מתאהבת בך. אהבה? מה, אתה ילד בן 15?